שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי חוסר מוטיבציה בחיים. וחוסר מוטיבציה כמובן נמצא אצל הרבה אנשים. יש אנשים שמלכתחילה אין להם מוטיבציה לשום דבר, ויש אנשים שעדרבה הייתה להם מוטיבציה בחיים. יום אחד המוטיבציה הזאת נעלמה, בן אדם היה עושה, עשה דברים, הייתה לו מוטיבציה, הייתה לו שמחת חיים, הייתה לו חדווה, ומסיבות כאלה ואחרות, יום אחד השמחת חיים נעלמה, המוטיבציה נעלמה, האדם מרגיש סוג של ייאוש, סוג של תסכול, אין לו מושג למה הוא חי, לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. השאלה היא זה בעצם מה עושים, ממה נובע החוסר המוטיבציה הזאת, ואיך בן אדם יכול להגיע למצב של מוטיבציה. ואני אתחיל מהסוף. האדם מחפש מוטיבציה לא בשביל המוטיבציה, החמור מחפש לעבוד. אז הוא אומר, אין לי חשק לעבוד, איך אני יכול לעבוד? תביא לי מוטיבציה לעבוד. למה? כי הוא חמור, הוא חושב שהכי חשוב בחיים זה לעבוד. ובגלל שאין לו חשק לעבוד, אז הוא הולך לפסיכולוג ואומר לו, פסיכולוג, פסיכולוג, אין לי מוטיבציה לעבוד, מה לעשות? אז הפסיכולוג אומר לו, טוב, תהיה חמור, תמשיך לעבוד. מנסה למציא לו שיטות איך לעבוד יותר כמו חמור. אבל אצל החמורים, התכלית אצלהם זה לעבוד. העבדים עובדים, הוא רוצה לעבוד, תעבוד, בסדר, אז הוא, יש לו בעיה, הוא סובל מחוסר מוטיבציה לעבוד. אבל העניין האמיתי, הבני אדם, לא החמורים, שמתבוננים קצת, מפעילים את התבונה שלהם, ושואלים את עצמם, למה בכלל אני רוצה מוטיבציה לעבוד? מה הסיבה? כאשר בן אדם מתבונן בדבר הזה, הוא יראה שמה שהוא באמת רוצה, זה לא את המוטיבציה לעבוד. בן אדם רוצה להגיש סיפוק. בן אדם רוצה לחוות סוג של שלמות, סוג של תחושה טובה. עכשיו, כאשר בן אדם עשה בחייו איזה פרויקט, איזה משימה, הוא עשה עם אותה מוטיבציה, אז הוא הרגיש מאוד טוב. ולכן האדם רוצה מוטיבציה לעשות דברים. לא כדי לעשות דברים. מה, אתה חמור? סתם לעשות דברים? בשביל מה לעשות דברים? כדור הארץ היה קיים לפניך, ויהיה קיים גם אחריך. וגם אם לא יהיה קיים כדור הארץ, בכלל מה שהרבה אנשים נחרדים מהרעיון הזה שהוא, לא יחס וחלילה כדור הארץ לא יהיה קיים. בסדר, גם אם כדור הארץ לא יהיה קיים, עדיין היקום שלנו יהיה קיים. וגם אם היקום שלנו לא יהיה קיים, גם זה לא יקרה שום דבר. כבר היה מצב שבו היקום לא היה קיים. לא יקרה שום דבר. כל היקום כולו כבר היה מצב שלא היה בו. אז לא היה יקום, אז מה הלחץ הגדול? מה הלחץ? בין כך ובין כך, מה שאני בא להגיד זה, האנשים מתעסקים בלעשות ולעשות ולעשות, וברגע שיורד להם המוטיבציה לעשות, אז הם נכנסים ללחץ מזה שהם לא עושים. והסיבה שבגללה יורדת לאנשים המוטיבציה, זה משום שלמרות שאנשים מתנהגים כמו חמורים שכל הזמן מחפשים מה לעשות, אף על פי כן, בתוך כל חמור יש גם כן שכל. החמור הוא גם כן, יש לו טיפה שכל של אריה, כי האריה הוא המלך והחמור הוא העבד. מה אני בעצם בא להגיד? אני בא להגיד שבתוך כל אדם ואדם שהוא עובד כמו חמור, ושכל מה שמעניין אותו זה לעבוד ולעשות ולעשות ולעשות, ואיפה הפרויקט הבא, ומה הדבר הבא, ובוא נעשה עוד מיזם, ובוא נעשה עוד ככה ועוד ככה, כל החמורים, אלה שעובדים ועובדים ועובדים, וטוב שהם עובדים, כי ככה אלה שלא עובדים יכולים ליהנות מאלה שעובדים. אבל בכל מקרה, החמורים שעובדים, גם בתוכם יש קול קטן, קול כזה קטן בתת מודע של הבן אדם, שאומר לו, בן אדם, בשביל מה אתה עובד? מה התכלית? מה זה נותן לך? מה זה נותן לדבר הזה? ותעשה עוד פרויקט, ותעשה עוד חברה, ותעשה עוד עסק, ותעשה עוד תואר, ותעשה עוד כסף. מה זה נתן? מה זה נתן לך הדבר הזה? כן, אז יהיה לך עוד בית, ותעשה גם, ותעשה... אבל מה זה נתן? מה זה שינה? אז בסדר, אז יהיה לך חולצה כזאת ולא חולצה אחרת, אבל מה זה נתן? מה העניין? באמת בשביל הסוג הרכב שלך שווה להתאמץ כל כך הרבה, באמת בשביל השטות הזאת שווה להתאמץ ולהתאמץ ולהתאמץ בשביל כזאת שטות. וחוץ מזה, יש פה עניין נוסף, זה לא רק העניין של המאמץ, כי יש גאלה שהם גם לא מתאמצים. נניח שבאדם לא היה צריך להתאמץ, גם אז זה מיותר, למה זה מיותר? כי מהות הדיכאון נשארת אותה מהות, הרקנות הקיומית של האדם, שהוא רוצה לחוות שלמות, רוצה לחוות עושר, רוצה לחוות דבר פנימי, זה תמיד נשאר אותו דבר. הוא תמיד נמצא בדיכאון, אף אחד לא קרא לו שאחרי שהוא עשה איזה פרויקט גדול, נגמר לו בעת הדיכאון. אחרי תקופה קצרה, בן אדם טיק-טק חוזר למצב הקודם, שבו הוא אומר, טוב, מה עכשיו? איך מתקדמים? אז מה, אז אתה חמור גרם? כאילו עוד לא קלטת שגם אחרי שאתה עושה, אתה עדיין נמצא בו, אתה חוזר למצב הקודם? אז מה, אתה רוצה להתקדם באמת? טוב מאוד, תחפש פתרון, איך להפסיק לרצות להתקדם. תנסה למצוא את אותו דבר. שכאשר יהיה לך אותו, אתה תפסיק כמו מטורף כל הזמן לחפש את הפרויקט הבא, איך להתקדם. והדברים האלה שאני אומר אותם עכשיו, כל אחד ואחד אומר אותם לעצמו בתת המודע שלו. ובגלל שאדם אומר את זה לעצמו בתת המודע שלו, לכן אין לאדם את המוטיבציה, כי האדם מאחר שהוא לא טיפש,
למרות שהוא חי כמו טיפש, אבל בתוך תוכה יש בו גם חלק לא טיפש. אז החלק הלא טיפש שבאדם, הוא גורם לכך שהאדם כבר יבין שבעצם הוא לא מתקדם לשום מקום. הוא מכניס לאדם את המחשבה שיבין שהוא לא מתקדם לשום מקום, ולכן הקול הקטן הזה בתוך האדם הוא זה שיוצר את חוסר המוטיבציה של האדם. כי אם האדם היה ברור לו שאם הוא יעשה את הדבר הזה והזה, אז הוא יהיה מאושר בשלמות, ישר הוא היה רץ ועושה את הדבר הזה. אבל כל אחד יודע שמצד האמת, גם אחרי הפרויקט, גם פה, גם שם, בכל מקרה לא תהיה מאושר בשלמות. בשביל מה, מה התועלת? הרי בכל מקרה תחזור למצב של עכשיו, אז בשביל מה התועלת להתאמץ? ובעצם זה אומר שבעת חוסר המוטיבציה, אין לה פתרון אמיתי. כי כל השיגונות של העולם, באמת, לא רק שחוסר מוטיבציה זה לא, לא רק שמוטיבציה זה לא ברכה, מוטיבציה זה כללה. זה כמו מישהו שיש לו מוטיבציה לקחת סמים, מישהו שיש לו מוטיבציה להשתגע, מישהו שיש לו מוטיבציה לעבוד. אתה פסיכי, אתה מסכן, אתה אומלל, אתה חולה במחלת המוטיבציה, יש לך מוטיבציה לעשות דברים שלא מביאים לך תועלת. זה כמו בן אדם שיש לו מוטיבציה לטחון מים. כן, אני יש לי מוטיבציה, אני טוחן מים. ברגע שאני סיים לטחון את המים האלה, אני אתחיל לטחון מים, שאני אתעייף, אני אגיד, אוקיי, סיימתי לטחון אותם, אני אתחיל לטחון מים אחרים. זה, בן אדם יש לו הרבה מוטיבציה, הוא חולה, הוא סובל ממחלת המוטיבציה. המוטיבציה שלו ממלכת אותו, הוא סתם מחלה את כוחותיו בשביל שום דבר, מה התכלית? ועד רבה, חוסר מוטיבציה שיש לבן אדם, בן אדם שסובל מחוסר מוטיבציה, זה טוב מאוד. עכשיו אתה יש לך זמן להתבונן, לנסות להבין מה באמת חשוב בחיים. האם באמת חשוב בחיים השיגעון שאתה חושב שאין לך מוטיבציה לעשות אותו, או שאולי יש דבר אחר? והסיבה שאין לאדם מוטיבציה בחיים, ואין לאדם שמחת חיים, משום שאין לאדם מושג למה הוא חי. כי אם היה לאדם מושג מה הוא חי, מה המטרה שאותה הוא רוצה להשיג, אז הוא היה מנסה להשיג אותה. אבל מאחר שאין לאדם מושג למה הוא חי, מה המטרה שהוא רוצה להשיג, אז ברור שאין לך מוטיבציה. למה יותר טוב שאין לך מוטיבציה, רק משוגע, רק משוגע, וכשאני אומר משוגע, כוונה משוגע עם התעודות, משוגע, רק הוא יש לו מוטיבציה לעשות דברים שהוא לא מבין איפה מובילים אותו. כי חכם רואה את הנולד, סוף מעשה במחשבה תחילה. אם אתה לא מבין מה התכלית, ויש לך מוטיבציה, אתה בהצהרה מאוד חמורה. בן אדם שקם בבוקר ועושה פעולות במוטיבציה ודברים ושאין לו מושג לאיפה מתקדמים מזה ומה זה נותן בסוף, ויותר חמור מזה, כשהוא מול עיניו רואה שבסוף יש מוות, מול עיניך בסוף אתה מת, מה אתה כל כך לחוץ? יקרה לי אם כך או כך, מה אתה לחוץ? לאיפה אתה רץ? אתה בסוף הולך למות, מה אתה כל כך מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ על משהו שבסוף לוקחים לך אותו? מה אתה כל כך מתאמץ? אתה מתאמץ להציל את העולם? העולם יישאר גרוע גם אחרי שתציל אותו. אם אתה חושב שהעולם גרוע, אז תדע לך שהוא יישאר גרוע גם אחרי שתציל אותו. תמיד יהיו עוד בעיות. אתה לא מציל אף אחד ולא שום דבר. והבן אדם צריך לנסות לברר עם עצמו מה הסיבה שבכלל הוא חי. והדרך של האדם למצוא את התשובה לשאלה למה הוא חי, זה לדעת שהוא נסה להבין למה בכלל יש מציאות. אם תבין למה מציאות קיימת, אולי תצליח להבין למה אתה חי, ואז אולי תבין מה המטרה שלך בחיים, ואז יהיה לך טוב, יהיה לך מוטיבציה. כי יהיה לך מוטיבציה לסיבה מוגדרת, ונביא את זה מכיוון נוסף. מי שרוצה שתהיה לו מוטיבציה אמיתית, צריך לברר עם עצמו מה באמת אתה רוצה להשיג. אם היה ברור לאדם מה הוא רוצה להשיג, שלב ראשון צריך שיהיה לך ברור מה אתה רוצה להשיג. אם לא ברור לך מה אתה רוצה להשיג, אז למה שיהיה לך מוטיבציה? רק פסיכי יש לו מוטיבציה בלי שברור לו מה הוא רוצה להשיג. מה יש לך מוטיבציה? אתה אפילו לא יודע מה אתה רוצה, מה צריך בכלל. אז מה מוטיבציה למה? מוטיבציה לעבוד? מה אתה חמור? העניין הוא שבן אדם צריך לנסות קודם כל להבין מה הוא רוצה להשיג. אחרי שתצליח להבין מה אתה רוצה להשיג, עכשיו תברר איך משיגים את זה. ואם יהיה לך ברור מה אתה רוצה להשיג, ויהיה לך ברור איך משיגים את זה, אז תהיה לך מוטיבציה אמיתית. ומה זה אומר? תבין מה אתה רוצה. מה זה אומר? מה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שבן אדם צריך לשאול את עצמו, מה באמת אני רוצה לעשות? מה אני רוצה? מה המטרה? מה התכלית הסופית? וכל דבר ודבר שאדם רוצה להגיע אליו, צריך להגיד כל דבר, ולמה אני בכלל רוצה את הדבר הזה? למה שאני להגיד שהמציאות טובה עכשיו, וזהו? והבשורה הטובה היא שבן אדם שיצליח להבין מה הוא רוצה, מה התכלית של מה שהוא רוצה, זה יעלים לו את המוטיבציה לגמרי. למה? כי הבשורה הטובה היא שאם תצליח להבין מה אתה רוצה, זה עצמו ייתן לך את מה שאתה רוצה, למרות שזה נשמע כזה מופרך. אבל אם בן אדם מצליח להבין מה הוא באמת רוצה, זה עצמו יהיה פדיון הצ'ק של מה שהוא רוצה. כי אז הוא יגלה שהכל כבר טוב, ואז ממילא לא יהיה לו מוטיבציה, אלא הוא ייהנה מהחיים איך שהם בשלמות. ושיהיה לכולם המשך יום של חוסר מוטיבציה אמיתית, שנובעת מכך שאדם מבין שהכל כבר טוב בשלמות. תודה.